בסדר? אני לא אמורה להיות פה. כולנו. לא, אני מתכוונת למדים בכללי. כל כך רציתי להוכיח לכולם שאני מתאימה להיות פה, אבל אני לא. אני רועדת מקור, ואני מתה מפחד, ואני אפילו לא יכולה לנגב את הדמעות האלה בגלל הקסדה הזאת. ואנחנו הולכים למות בגלל המשימה המטומטמת הזאת. גם אני מת מפחד. קר לי, בטירוף. אבל לא נראה לי יש פה מישהו שחושב שהוא מתאים למאדים. ולבין כל הבנות שהכרתי בחיים שלי, הכרתי מלא. את יודעת איך בנות מתות עליי. לבין כל הבנות שהכרתי, את הראשונה שהייתי לוקח איתי למשימה הזאת. אתה סתם אומר את זה כי אנחנו עומדים למות. מה פתאום, סתומה. אני אומר את זה כי את כוכבת רשת. למה לי להתעסק עם הכבים שלך? יאללה, בואי. בואי נקום, נזוז קצת, נתחמם. נו? יאללה, אסטרונאוטית אמיתית לא מוותרת עד השנייה האחרונה. פצי. פצי, תזיז את הגוף. זה יעזור, זה יעזור. אה? חשבת פעם שכך הראה המוות שלך? יש לך מילים אחרונות. האמת שכן. יש לי. דפני גולד, אני עוקב אחרייך עוד בתקופת סרטוני הרשת שלך בסימס וויב. כשראיתי אותך פעם ראשונה בלובי של דרי מרס, היה צריך לגרד אותי מהרצפה, כי נמסתי מהאושר. ניסיתי להגיד לך את זה לאורך כל האימונים. כל פעם שפתחתי את הפה, יצא לי בב, מגעיל כזה, זוכרת. את יודעת למה? כן. כן, אני מאוהב בך.